השעה 11:04. לפניכם, בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני ליורם קניוק, במלאת 7 למותו. יורם קניוק, ערב טוב. מתי הפסקת לצייר? הפסקתי לצייר ממש, כצייר הפסקתי בשנת 59. למה? היית הרי צייר כבר די אקמפלישט. למדת גם בפריז וגם בבצלאל קודם, ועשו לך תערוכות גם בתל אביב, גם במוזיאון בירושלים. מה קרה? גם באמריקה היו לי כמה תערוכות, בניו יורק ובוושינגטון. אני יודע, קשה לי להסביר את זה, אני לא יודע, אני לא... התחלתי ככותב ומצייר בשנות... אחרי מלחמה, אחרי מלחמת העצמאות. וחשבת שתהיה גם סופר וגם צייר? לא, לא חשב שאני משהו, אבל כתבתי וציירתי. ואז כולם אמרו שאני לא יודע לכתוב, שפרסמתי ב... היה אז... כל הפלמחניקים, זאת אומרת, כל המגזינים הספרותיים דחו אותי. נתתי להם רשימות שכתבתי על מלחמה, והם אמרו שזה סוריאליסטי, אפילו לא ידעתי מה המילה הזאת. סוריאליסטי. משהו כזה, כן. ואז מטוס נורא, וזה לקח את זה לאלף. אז פרסמתי באלף, שניים, שלושה. העיתון של הכנענים. כן, כן. שהעיתון לא רע. העיתון טוב. אבל קראו אותו 2.5 אנשים. תראה, אני הייתי אחד מהם. כן? כן. ואחר כך, אני לא זוכר, קודם או אחר כך עבדתי באונייה, באוניית עולים, לא יודע, זה היה קודם. ואז הלכתי לבצלאל, מפני שלמדתי ציור גם קודם. למדנו, היה סטודיו שלמדו בו דני קרבן, ואיצ'ה ממבוש, ודן קידה, הרבה אנשים, זה היה של סטמצקי ושטייכמן. ו... זוכר רישום מאז שדני קרבן ילד בין רגליים שאנשים שאת הראש שלהם לא רואים, אבל בגובה של הילד. הוא היה צייר מצוין, דני. הוא היה רשם מצוין. ואני לא יודע, זה היה לי יותר קל לצייר, והיה לי יותר קשה לכתוב, אבל כל מה רציתי לכתוב, ולא... אני הולך להסביר את זה, זה שנים רדף אותי, אבל... מה רדף אותך? שאני רוצה לא לצייר אלא לכתוב. אני לא יכולתי לעשות את השניים גם יחד, זאת אומרת, ממש. אתה יכול, גם היום אני פה ושם צייר על איזה נייר או משהו. כן, אתה מצייר לפעמים? לא, לפעמים, אתה יודע, קודם כל צייר. מה, רישומים רק? רישומים, קצת בצבע, אבל לא דברים גדולים, קטנים, סתם, על השולחן כאלה. כשאני צריך, כשאני חושב לפעמים, או לפעמים אני מאחר, זה טוב. אבל אני חייב לקשקש, זה לא... ואני הייתי צייר טוב, אני חושב, אמרו זה, כתבו עליי בניו יורק טיימס, כל מיני מקומות. אבל זה לא סיפק אותי. אני גדלתי אצל אבא שאמר לי, כשהייתי ילד, שלהיכשל זה כבוד. אז להתחרות בגטה, להתחרות בשילר, או להתחרות... וברמברנט, כן. רמברנט, או להתחרות בדירר, להתחרות בדירר. והוא היה מנהל מוזיאון, אז באיזשהו מקום... התחושה שלו הייתה... הוא היה מנהל מוזיאון תל אביב, כמובן, כן. כן, הוא היה מייסדו עם דיסגון. לא יודע, התחושה הזאת של הכישלון לפתר אותי מילדות, הוא כל הזמן עבד על המישור הזה, מפני שהוא הרגיש שהוא נכשל, לא מפני שהוא היה כנר טוב מאוד בברלין, ואהבו אותו, אבל הוא לא היה טוב כמו הוברמן. אז אם הוא לא טוב כמו הוברמן, הוא לא ינגן. הוא הפסיק לגמרי לנגן? כן. עוד ניגן קצת בארץ, שהוא בא לארץ, הוא היה בדגניה. הוא המשיך עם הקונצרטים במוזיאון, נכון? כן, זה הייתה אהבתו גדולה. הוא היה באמת מוזיקולוג. אני הייתי הולך אליהם בשדרות רוטשילד. כן, כן. כן.
וגם פרלמן, כולם היו באים, יושבים על המדרגות שם, וזה הייתה, היו קונצרטים נהדרים, הוא השקיע בזה את כל מאודו. אז חשבת שאתה לא ראוי. לא, אני חשבתי שאני לא מצייר טוב. והעניין הוא ש... תראה, אני תמיד הרגשתי שאני איזה מין אלישע בן אבויה, קראו לו האחר. אני תמיד הייתי אחר, מיד שהייתי ילד. טוב, אבל היה רבי מאיר לאלישע בן אבויה שאמר, אמרו עליו, רבי מאיר רימון מצא, תוכו אכל קליפתו זרק. כלומר, הוא המשיך להיות מיודד מאלישע בן אבויה האחר, למרות שהוא היה כן, אחר ישראל מבחינתם. זה הכל נכתב הרבה אחרי זמנם של, של עקיבא ושל... אבל לא, לא כל כך... העניין אותו החירות שלו, משאז לא היו רבים אחרים. זאת אומרת, אנשים הלכו כמו היום בתלם, הרבנים האלה רבו, התווכחו, אבל הם היו... פתאום בא בן אדם ואומר משהו שלא כתוב, תלמוד לא מסביר מה הוא אמר, לא מסביר מה הוא עשה, לא מסביר אם הוא נהיה נוצרי או נהיה מוסלמי, משהו... לא, הוא לא... אבל לא אומרים מה הוא עשה, מה הוא ראה בפרדס, מה... וזה עניין אותי במה שתמיד הוא היה אחר, קראו לו אחר. והתלמוד עוסק בו בלי שהוא, בלי להגיד מילה אחת על מה הוא לא עשה. זאת אומרת, לא כתוב. כן. לא מפסיקים לדון בו, כנראה שהוא היה קודם מאוד מאוד חשוב, או מאוד מאוד חשוב ביניהם. ודאי. ו... הוא עסק בפרדס, שזה, פירוש, שזה ראשי תיבות של פירוש, רמז, דרש, סוד. זה גם כן מאוחר יותר. אז לא כן. פרדס גם היה להיכנס לתעלומה, להיכנס כן. למשזה המילה בבלי, פרדס היא לא מילה עברית. כן. אבל יש סברה שהוא התעניין מאוד בנצרות, שרק התחילה, זה עוד לא הייתה נצרות, זה היה ישו. זה אחרי ישו, זה 100 שנה אחרי ישו. נו, ואתה היית אחר בעיני עצמך. אז אני הייתי אחר בעיני עצמי, ורציתי לכתוב, אבל חתבתי שאני לא יודע לכתוב, אז אמרתי, כוסמך, אני אעשה את זה, אם אני יודע או לא, וכתבתי ספר ראשון, ו... אז זה היה כבר יורד למעלה? כן, הייתי בניו יורק. נו, שמע, הספר הזה, אני זוכר שקראתי עליו מאמר בטיים מגזין. כן, נכון. נכון? כן. תשמע, הזיכרונות שלנו הולכים אחורה, רחוק. כן. גם בניו יורק טיימס, כן. גם עוד מקומות. נו, אז חשבת שאת זה אתה עושה יותר טוב או מה? לא, אף פעם לא חושב שאני עושה יותר טוב, אבל אני באיזשהו מקום זה היה קרוב לליבי יותר. זאת אומרת, אני הרגשתי יותר נוח עם הכתיבה, לא נוח, אבל זה כמו שאיגל שוורץ אומר שאני שמתי את עצמי בפינה בכוונה כדי להיות לא במרכז. אז אם זה נכון או לא, אני לא יודע, אבל אני מרגיש שעכשיו שקוראים אותי הרבה אנשים, צעירים אוהבים אותי, אז אני כבר לא יודע מה החירות שבי, אבל באיזשהו מקום, בכתיבה, אני הרגשתי, ואני גדלתי על סופרים, ביאליק היה הסנדק שלי, ואשתו של ברנר הייתה הגננת שלי, והנכדה של פרישמן הייתה כיתה א', וגדלתי עם כל החבורה הזאת, ולא יודע, לא... בשבילי סופר זה משהו מורה מעם כזה, איזו מלכות גדולה כזאת, זה משהו, אחרי שפעם באתי לבקר את יונתן, היה חבר, יונתן שטיינברג, הבן של הסופר, המשורר שטיינברג. שהיה סופר חשוב מאוד, זאת אומרת שנשכח, אבל זך ואחרים הזכירו אותו גם לדור של מה שקרוי דור המדינה. אני אהבתי אותו מאוד, יש לו סיפור על זקן, שזה משהו מדהים. כן, כן. והייתי יושב אצלו שם, הוא היה יושב בחדר כזה מחופה, בבילאות כאלה, ויושב וכותב בעת, וזה כל אווירה כזאת, יושב עם חליפה, וכמו שפעם היו כותבים, אתה יודע... שמע, כתיבה זה דבר שצריך לעשות בצורה מכובדת. כן, אז הם לא... היום סופרים הם גם שורים, וגם רקדנים, וגם שזמרים היום, אבל אז סופר היה סופר, ואני תמיד חשבתי עליו, ושהוא היה נשוי ל... לאחותו של ארלוזרוב, היינו שתי אחיות, וזה היה חלק מהידידות של אביו בברלין עם ארלוזרוב וכל חברה, ודני רוזוליו, ורוזוליו שהיה המבקר המוזיקלי של הארץ, היה הבעל של אחותה, זה היה מין קבוצה כזאת שנורא הרשימה אותי, עם יקים כאלה, עם רצינות כאלה, עם... כן, רוזוליו הבן היה מבקר מוזיקלי. לא, אבא. אבא היה מבקר מוזיקלי. דני רוזוליו היה חבר כנסת. כן, כן. כן. ואחיו היה מפקח המשטרה. המשטרה, כן. אבל הם היו... שמע, אתה היית מהחבר'ה... כן. מהמורמים מעם.
לא ידענו את זה, אבל אז הם גרו שם על יד, גרו ברחוב, שכחתי קוראים לו, אבל על יד בן יהודה שם, על יד הים. וכולנו למדנו בבית ספר לדוגמה שם בסביבה הזאת. והכתיבה הזאת היא הושיעה אותי בזמן קורא, מפני שהיו לי סיוטים מהמלחמה, והיו לי סיוטים מהאונייה הזאת, מפני שאני ראיתי מה שאחרים לא ראו, אני ראיתי את הפליטים כשהם רק התחילו לבוא לארץ בכמויות דבר. עניין את המעפילים. כן, והם עד אז דיברו, ואנשים לא כל כך רצו לשמוע, ואני דיברתי איתם, הייתי יושב איתם על הסיפון ומדבר, וראיתי ילדים בני 13-14, יתומים, היו שם איזה 400 יתומים באונייה שלי, הם לא ידעו מאין, הם לא ידעו כלום, שיערו שם מכאן או משם, והם שרדו, תאושוויץ, שרדו מחנות, כשהייתי דבר, זה השפיע עליי נורא, כשחשבתי, מה אני הייתי, איך הייתי שורד את זה, יכולתי להיות, אבל בא מטרנופול, מגליציה, והמלחמה עצמה, עד שכתבתי את השח, עוד הייתי תחת הסיוט הזה, ובכתיבה הסיוט עוזר לי, עזר לי. בציור הוא לא עזר. למה אני שואל את ציור? הרי מי שעוד לא יודע עכשיו לספר לו, הרי הספר האחרון שכתבת, נובלה, בא בימים, הגיבור שלה הוא צייר. הוא צייר שלא מעריך את עצמו כצייר, ומה הוא מצייר? לפרנסתו הוא מצייר מתים. ולכן שאלתי אותך, ותראה, והספר הוא עוסק בזה, ועוסק הרבה מאוד במוות, כמו שעסקת בו בהרבה מהספרים שלך, ועוסק גם בעצם בכתיבה, ועוסק גם בציור ובכתיבה. ולכן שאלתי אותך, כי שמע, הרי די ברור שהגיבור הזה, יש פה צדדים מאוד ברורים שלך. לא שלי, אלא של מה שאני חשבתי שאני. זה הבדל גדול. כן, הבדל גדול, נכון. זו אוטוביוגרפיה יותר מדויקת ממה שאני תמיד חשבתי על עצמי. אבל מעניין שאני, אחרי התש"ח, הספר לפני האחרון, אמרתי, אני הייתי צייר המון שנים, ואני יודע על ציור, ואני למדתי ציור, ואני מבין ציור, אני חושב, ולא כתבתי על זה אף פעם. לא כתבתי, זה הדבר היחידי שלמדתי, אני לא למדתי באוניברסיטה, לא למדתי שום דבר. אתה בצלאל גמרת? לא. מה? גמרת את בצלאל? לא, הוא שלח אותי, ארדון, שלח אותי לפריז, אמר שאני כישרון גדול, אז צריך היה לקבל יציאה, אישור יציאה מהארץ, והיו, אז זה לא פשוט היה לצאת מהארץ, אז הוא שלח אותי עם מלגה מהבוזר, שהיה בית הספר הכי. אתה יודע איפה הציורים שלך נמצאים? כי הגיבור של בבא ימים, הציורים נעלמו לו. ציורים שלי נשארו בבתים של אנשים שקנו אותם, לא נשאר לי מהתקופה שציירתי באמת. אף ציור? אולי אחד בקושי. ואתה ראית, אתה לפעמים רואה את הציורים ההם? כמה פעמים ראיתי באינטרנט, במחירה פומבית, ראיתי פעמיים. לא מסקרן אותך? כן, אבל איך אני יכול להגיע לאנשים האלה? אני לא זוכר מהם, אני לא הייתי מסודר אף פעם, לא כתבתי, מכרתי את התמונה הזאת. אולי באינטרנט יכול לראות. ניסיתי, אבל זה לא עובד, לא עובד. פעמיים ראיתי ציור שלי, שלא אמרו מי מכר אותו ומי זה שהיו שלי. שניים, אבל אני מכרתי, זאת אומרת, לא מכרתי בהרבה כסף, אבל בכל זאת התקיימתי מזה איכשהו 150 ציורים ואיזה 200 גואשים והרבה מאוד רשומים. ואני ידעתי משהו על החומר הזה, על הצבע. לעומת ה... היום לא יודעים את זה. אתה כותב הרבה בספר הזה על ציור, על מה זה ציור. ציור בעצם מתקיים ברגע של המוות, של הדברים. זה מה שיוצא, לא רק במוות הפיזי, אלא במוות בכלל. כן, כן. ספר על זה אתה. תראה, יש לי תמיד, כבר המון שנים, תחושה הזאת של הכמעט. בהתחלה קראתי לספר הזה כמעט, מפני שהכל זה כמעט. כשאתה מסתכל על ציור ואתה רואה את הצייר מצייר שרוול, אז הוא עושה קווים כאלה קטנים, אבל זה קו. אבל בחיים אין קווים. כשאתה מסתכל עליי עכשיו, אין פה קו. אתה לא יכול לראות קו. אתה רואה איזה משהו בין קו לבין איזשהו דבר שהוא מופף כזה. ואף אחד לא, חוץ מגויה שכמעט הצליח בשלושה למאי הציור הזה המפורסם על ההוצאה להורג. על ההוצאה להורג, כן. שזה ציור שאני עד היום אוהב אהבת.
אתה מספר בספר מה שהציור הזה של גויה הוצאה להורג, רואים את היורים המוצאים להורג, יש להם פנים די אדישות. ואתה מניח, הסופר מניח, הגיבור מניח, שזה מתרחש ברגע שבין העירייה לבין המוות. לבין המוות. כן. השנייה הזאת שעוברת אחרי העירייה ולפני המוות. אתה רואה גם את זה על הפנים של האיש שעומד שם עכשיו להירות. אתה רואה את זה. הוא כבר... המוות כבר יושב על פניו. וזה הנושא שציור צריך לעסוק בו. כן. וגם ספרות אולי. נכון. זה מה שאני הרגשתי כל השנים. למה? מה זה? מה מת במציאות בזמן שמציירים אותה או כותבים עליה? לא, אני כותב על זה בספר. למשל, כשאתה מסתכל בערוץ מצול, למשל, ואתה יכול לראות את המנצח, מנצח. מנצח תזמורת. אתה רואה את העשירית שנייה לפני שהמוזיקה נשמעת, אתה רואה את המוזיקה על פניו. הוא כבר יודע את זה, זאת אומרת, הוא מנענע את השפתיים קצת, הוא מזיז את זה. יש איזה משהו של הכמעט הזה, באפצ'י יש את זה, שאני נורא, אין שום דבר שהוא מוחלט, תמיד הכל כמעט. אתה כמעט חי, אתה כמעט זה, אתה כמעט מאושר, אתה כמעט לא מאושר. אין, זה לא מוחלט. אז הקצת, כשאני, מאז שיש לי מצו בטלוויזיה, במקום לראות את כל השטויות האלה, אני יושב ורואה את המוזיקה הזאת. אני רואה וגם שומע כמובן. אבל כל מה אני מתעניין לראות, אני זוכר שפעם ראיתי אחד הנגנים באחת התזמורות נגנו את מאלר, את הראשונה של מאלר, ופתאום ראיתי דמעה זו להגיד לו בעין של אחד הכנרים. ואתה ראית איך היא באה, זאת אומרת, אני ראיתי משהו מוזר, והצלם הבין את זה, קלט את זה. אז אני חושב שהכמעט הזה הוא גם כל מה שקורה בכל היצירה, גם הספר הזה הוא כמעט, משהו לא נגמר בעצם, הספר, אני לא... זה שאחרים אהבו את הציורים שלו, זה לא אומר שהוא יאהב אותם, הוא יושב בחסות. אני חושב שזה דברים שמעניינים אותי המון שנים, ובספר הזה נתתי להם להיות הסיפור המרכזי, זאת אומרת, לא רק סתם. רציתי לתאר את זה, זה רדף אותי שנים, התחושה הזאת שאנחנו כמעט שם, אנחנו... כמעט על הר נבו מסתכלים ולא באים, לא באים. נגד תראה את הארץ. כן, כן. אמר לי מישהו שהיום אף אחד לא יודע מה זה נבו, כשאתה אומר לצעירים, נבו הם לא יודעים, אבל אנחנו גדלנו לעניין של נבו, לעניין ש... לא, גם השירים של רחל. כן. מנגד. כן, בטח. כן. ו... גם... אבל זה תראה, זאת היהדות. המשיח שהוא... הוא נהיה, הוא בחיק העתיד, הוא לא דבר שאתה מגיע אליו. לא, אי אפשר, זה תחינה, הרי אי אפשר שמשיח יבוא, הוא צריך לעשות כל כך הרבה דברים יחד, הוא לבוא את הירדן, הוא צריך להיות קודם בן יוסף, אחר כך בן דוד, זה פרשה שלמה שאי אפשר להכיל אותה, זאת אומרת, כל היהדות הייתה על זה שאתה כמעט שם, אתה לא מגיע שם, אבל היום זה הכל על מוחלטות של דברים שהם לא נראים לי רציניים, כמו נייר טואלט שצריך לקרוא אותו ביום שישי. למה לאלוהים אכפת בכלל מה אתה עושה? זאת אומרת, העניין הוא שביהדות עוד היה אלוהים, וכשהיה אלוהים אז היה כמעט, ושאתה לא יכולת לגעת בו. היום הם מדברים אליו, הם מדברים בשמו, הם מפקדים עליו. הם עושים את הדבר הכי יפה ביהדות, שזה אדם עם קונו. אין באמצע רבנים, יש רב אחד בכל עיר, אבל זה הכל. אין רב ראשי או רבנות ראשית, שלא כמו בנצרות, שיש שם כמרים, יש שם בישופים, יש בישופים, יש... אין, זה מה שהיה גדול ביהדות, אבל הבנו את זה, מה אני יכול לעשות. ואתה יורם קניוק, מה? אתה בא בימים בגיל 83? זה מה שאתה מרגיש? קודם כל, בוא נדייק, זה 82.5. אבל כן, אני מרגיש זה כן, אבל זה מצחיק. בא בימים, שמה, זה ביטוי נורא יפה. נכון. גם... אף אחד לא ידע מה זה. אברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. זה בבראשית, אבל... יש גם על דוד, גם משה. והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים, ולא יחם לו. נכון. מה, אתה מרגיש יותר השני? יש גם משה. או ברך את אלוהים בכל? יש גם משה. שגם עליו נאמר... זקן הוא בא בימים. כן. והתחושה, ושאלתי כל מיני
מומחים ללשונות שמיות, אף אחד לא יודע בדיוק מה זה בא בימים, אנחנו מדייק בדרך כלל. להגיד זקן וזקן זה מצחיק. תשמע, מה זה הלך לעולמו? זה ביטויים נורא יפים, ואתה לא יודע עד הסוף מה הם. כן, לא, זה דווקא הם קוראים לזה עולם הבא, אז הוא הולך לעולם הבא, אבל כשאתה אומר זקן ובא בימים, אתה אומר זקן וזקן, שאין לך, זה כאילו מילה, אבל לא, יש כנראה, הייתה איזו כוונה בביטוי הזה. מה הכוונה? לא יודע. מה, הוא בא כבר, הוא כבר היה בהרבה ימים. פעם היית מלאך ובאת בים, עכשיו אתה בא בימים מסוג אחר. אני שאלתי כל מיני פרופסורים ואנשים שעסקו בעברית, הם לא מוצאים, זה כמו שנניח המילה חמוץ זה בעצם משהו שמסריח יותר. חמוץ בגדים מבוצרה. כן, זה הריסה. מי זה בא מאדום, חמוץ בגדים מבוצרה. והמילים, איכשהו, אז אנחנו לא יודעים בדיוק מאין בא הביטוי הזה, יכול להיות שהיה לו איזה משהו קדום יותר. אני... אבל אני אוהב את הביטוי הזה, בא בימים, שזה מרגשה הזאת שאתה ככה סופר את ימיו, ושמה שקורה הוא שהימים נשארים, רק אתה לא. בא בימים זה, זה, זה גם מה שקורה לנו, אנחנו הרי, הזמן, אומרים אין לי זמן, אבל זה לא נכון, הזמן נשאר, אתה עובר. זאת אומרת, אנחנו עוברים בימים, אנחנו עוברים ב... אז אם, אתה, אם הסופר מתאר דבר שהוא מת ברגע שכותבים אותו, ואז הוא נשאר חי בציור כן. עצמו זה, או בכתיבה עצמה, זה מה שרצית תמיד לעשות בכתיבה? כן, או בציור גם. רציתי לתת ביטוי אז... לזה שאני אף פעם לא אהבתי ספרות שמסבירה. בתנ"ך אברהם לוקח את בנו לאבימלך ונותן אותו לאבימלך, ואז אבימלך כנראה הוא אבא של יצחק, אבל אתה יכול לחשוב מה שאתה רוצה. אני לא מדבר על המדרשים עכשיו, הפרשוניות, אבל בסך הכל, מה שהתנ"ך אומר לנו, זה שאין הסברים. למה הוא לוקח את בנו לעקידה בשביל שמע את אלוהים מדבר? זה לא זה, זה יש איזה משהו אחר, שהוא סודי ונהיה יותר מעניין, בפני שאנחנו לא יודעים. למה אברהם לוקח את אשתו לאבימלך? מה הסיפור הזה? פעמיים הוא... פעמיים הוא הציע את אשתו, מה זה הדבר הזה? אברהם, שלנו. ופעמיים הוא שלח את הילדים שלו למוות, את ישמעאל הוא שלח מדבר. ודאי. ועכשיו את יצחק הולך. וזה האבא שלנו ושל המון גויים. תסתכל על חיי יעקב, זה עוד יותר. היחידי שיוצא לא כלום זה יצחק, הוא יוצא לגמרי מחוק, אבל תראה שרבקה מהטלת בו ביצחק. היא מארגנת את כל הסיפור של הסיפור של הירושה ואת הסיפור של הנזיד הזה שבו הוא קנה את... הכל היא, למה? היא שונאת את בעלה כשהיא מגיעה מהרב נעריים או מהשיגה אז היא רואה את יצחק כתוב היא נפלה מהגמל, זאת אומרת כנראה הוא היה מכוער נורא, מה שאני לא יודע מה היא נפלה מהגמל. למה אישה נופלת מהגמל כשהיא רואה את אישה לעתיד? אין שם תחושה של אהמה, יש שם תחושה של איזה... אבל העניין הוא שברגע שאתה עושה מהתנך משהו דתי, זאת אומרת, מוסדי, אבל התנך הוא אוכיינוס של אנושיות, ומה זה החיים, ומה זה... שמע, אתה עושה פה כמעט בכל הסופים שלך, לא רק במה הם החיים, אלא גם מהו המוות, מהי ההרגות, מהי ההריגה. במלחמה, מה קרה לחימו מלך ירושלים, מה קורה לאחרון, לאחרון היהודים. אחרון הברלינאים. אחרון הברלינאים. מה זה הדבר הזה? ואתה עכשיו כבר לא ילד, וכתבת, היית הרי חולה לפחות פעם אחת, מחלה שהמלאכה הייתה שלא תצא מנה ויצאת, כתבת על זה ספר, וראית אפילו תיארת את מותך. נו, ואתה עדיין, תשמע, אתה חי ותחיה איתנו עוד הרבה, ככה אנחנו מקווים. יצחק, אתה יכול להיות, אבל אני גם מוכן שזה יהיה הלילה. אני לא, אין לי שום תחושה שזה יהיה, אבל אני יודע... לא משנה לך אם זה יהיה או לא, מה? שלא. ככה אתה אומר כל הזמן. כן, לא משנה לי. לא שווה לך לכתוב עוד ספר? לא נהנית לכתוב את הספר הזה? מאוד, כן. אבל אני לא יודע אם אני יכול לכתוב עוד ספר. תראה, איך אפשר... לא התחלת לכתוב עוד ספר? איך אפשר, איך אפשר. אני לא יודע, איך אפשר לחיות עם הידע מגיל 3-4 אתה יודע שאתה תמות.
בעלי חיים אין להם את זה. יש לי, היו לי כלבים שמתו לי בידיים. הם לא ידעו שום חלמות. הם לא ידעו שום חלמות. יש לי כלב, היה לי כלב שהוא חי, היה בן 20, היה לו סרטן, מה כל... הוא כבר היה גמור לגמרי, הוא שכב בידיים שלי. הרופא נתן לו זריקה, ואתה ראית שהוא לא יודע מה יהיה לו. הוא לא ידע. אתה יודע כל הזמן שתמות? כן. אבל זה לא אכפת לך. היה לי פחות, היה לי אכפת מאוד פעם שהייתי צעיר. אבל אחרי שפעמיים ממש הייתי בסיום הזה, אז אני רואה ש... תראה, מה שאני חושב שאנשים פוחדים ממנו, אני חושב שאנשים פוחדים לא להיות יותר מה שלמות. זאת אומרת, בוא נהיה... אני חושב ש... יש לך דימוי איך אתה לא? לא, אני לא יכול לראות את זה. הרי יקרו דברים בעוד שנה, חודש, חודשיים, שנתיים, לא יודע מה. אני אהיה מת, ופתאום תקום ממשלה שאני לא מכיר, ופתאום תהיה מלחמה שאני לא יודע. ממשלה כל כך מסכנת אותך? לא, אני אומר, סתם, אני אומר, אני יש פה ברדיו, אני יודע, זה ממשלתי כזה. אני רק חושב שאנחנו לא פחדים מעצם המוות, אנחנו פחדים מלא להיות. והדבר, זה מוזר, כשאתה מסתכל על בעלי החיים, הם סובלים, מוקים, או כשהם מולקים, אבל הם לא פחדים, מהמוות לא. ולמה אתה לא פוחד, אתה אומר, מזה שלא תהיה? שהייתי שם. אתה אומר שאתה לא מדמה, תהיה אותך. הייתי שם. לא במלחמה זה דבר אחר, אבל כשהייתי לפני 7 שנים, עם סרטן כבד, והניתוחים הסתבכו, והתחילו לנתח אותי שוב ושוב, ונכנס בי חלילה קלים, ואני הייתי לגמרי משותק, והמוניטור, אני לא ראיתי, אני הייתי ב... לא יודע איפה הייתי. אבל כבר במוניטור זה כמעט היה ישר, וכבר כולם באו להיפרד ולראות אותי, וכבר התחילו, ביקשו מאישה אחת לכתוב אולי יותר איזשהו מאמר, ופתאום אני... מה עשו לך תיק חבצלת? עשו לך תיק חבצלת, כמו שקוראים לזה. תיק חבצלת זה תיק שעיתונים מכינים לקראת מותם של אנשים חשובים. כן, כן. צ'רצ'יל היה מוזמן לכל ה... עד שכשהוא מת, זה לא היה מוכן אותו. אבל הוא היה ריחמים. אבל אני לא יודע, אני חושב שזה נורא מעניין, התחושה הזאת שאני הייתי שם, שזה לא היה נורא, זאת אומרת, אני לא הייתי בהכרה, אבל אני זוכר ששמעתי על ידי מישהו יושב, אומר, יורם תתעורר, שברגע שהם ראו שיש איזה כזה בליטה קטנה במוניטור, זה תיאר לי אחר כך חבר שלי רופא, שהוא בא ככה כל הזמן להיות במשפחה ובחברים, לא חברים בעצם, היה מסור להיכנס, היה בטיפול נמרות, אבל כשראו את זה, הושיבו שם מישהו, אני לא יודע כמה זמן, הוא אמר, יורם תתעורר. ואני שמעתי בסוף אותו, אבל לא רציתי לצאת. למה היה נעים שם כל כך? אני לא זוכר, אני זוכר, זה היה כמו להיות בתוך מרק כבד כזה, זה כאילו שאתה באמצע הלילה. לא ראית תכלת סגול כמו שאחדים תיארו. אני רק יודע שאם אני אתאפן לך באמצע הלילה כשאתה ישן, ואני אנדל לך, אתה תגיד, כבר תהי, אני לא, אתה פתאום, אתה לא רוצה לה... זה דומה לשינה. זה דומה לשינה כבדה מאוד, כן, אבל בלי חלומות. אבל היו לי עזיות. שאחר כך חלקן נזכרתי בהן. עכשיו אתה חולה, יש לך סרטן, אתה לוקח את כל התרופות כמו שצריך, אתה מתנהג בסדר, נכון? למה? למה אני? אני לא יודע. אני שואל את עצמי כל הזמן, למה אני? לא יודע. כנראה שיש איזה משהו יסודי בי שרוצה לחיות, אבל שמוכן גם לא לחיות. זאת אומרת, שני הדברים הם בבד בבד. אני, בטח ש... אם הייתי היום, אם המצבי היה של צמח, הייתי רוצה מהר מאוד, ויש לי בצבא, אל תתנו לי לסחוב את זה. מה שעושים היום עם אנשים, מחזיקים אותם. אני הייתי מונשם בחודשיים, מונשם במכונת נשימה, והייתי מוזן בחודשיים, והייתי הכל היה, אבל הייתי חי עדיין, הייתי חי. אני לא ידעתי שום דבר, אני לא זוכר מזה שום דבר, רק את הסוף, יורם תתעורר. אבל... אני חושב שיש בנו איזה משהו בגוף שרוצה להמשיך, זאת אומרת, אנשים חיים שהם רוצים לחיות. אתה הורג את עצמך רק אם במידה שאתה לא יכול יותר לשאת את זה. והכתיבה הזאת, יורם קניוק, והתמונות מאז, הם הדבר שנשאר? זאת אומרת, יש לך צורך שמשהו יישאר אחריך? תראה, זה דבר גדול להגיד, מפני שמכל 100 סופרים שחיים היום, אולי יישארו 4 או 5 בסוף.
יעברו את הגבול הזה של 100 שנה. אז אני לא יודע אם אני אהיה שם, אולי לא, אבל אני יודע אבל ש... אבל זה יהיה... למשל חימו כבר עבר את ה-50 כמעט, שנה. מי עבר? הספר חימו מלך ירושלים. כן. הוא יצא לאור ב-65. והוא חי. והוא חי. עוד קוראים אותו. אז אני יודע ש... שיש איזה הרבה מאוד סופרים שכתבו באותו זמן שאף אחד לא זוכר אותם היום. אבל זה לא אומר שתזכרו יותר. זאת אומרת, אני רק חושב ש... ש... תשים לב, אם פעם תסתכל על כל הסופרים המשוררים שאתה הכרת במשך חייך, המון נעלמו, הם אינם. לא שהם מתו, הם נעלמו. אבל ישנה אפשרות שהם יחזרו. יש. כי אנחנו לא יודעים. כלומר, הפוטנציאל גם הוא צורה של חיים. נכון, נכון, נכון. אבל א', אף אחד לא יודע מה יהיה בעתיד, כל המנחשים. זה משנה לך? לא. לא. לא עדיף לך שיזכרו? לא, אני גם לא... מה זה ייתן לי? מה זה ייתן לי? יש לי נכד עכשיו... זה ייתן לך היום את הידיעה, היום שזה יהיה. אבל אתה לא יכול, אני מפקפק, אני בקורתי לגבי עצמי, אני לא יודע אם זה יהיה, אני לא יכול. מה שאני יודע זה שיש לי נכד שהוא ימשיך הלאה. והיה לי ויכוח עם ביתי, זה מפני שיש לו אבא אחר ו... אני רציתי שהוא יהיה קניוק, שאין כבר קניוקים יותר, זה שם שכלב הולך. אבל הוא יהיה גם שם המשפחה של אבא שלו וגם השם שלנו, קניוק. רציתי שהוא יהיה, כאילו, החץ שלי לתוך הנצח. על זה אני כן מאמין. כן רצית. כן, בטח, אבל זה לא יהיה. אפילו זה לא יהיה. וכשאני רציתי, תראה, משפחת קניוק זה שם מאוד מאוד לא... זה שם נדיר. יש בקנדה כמה יש, באמריקה כמה יש. מה זה קניוק? זה בתרגום חופשי, זה סוס עץ. סוס עץ. אבל זה גם יכול להיות מין ציפור כזאת, וזה גם פעם קראו באוקראינה, קראו ל... שבשבת. שבשבת, כן. אתה מזכיר את זה בספר. כן, כן. כן. תשמע, אני החומר הכי טוב שיש לי, מה אני יודע. אבל הכל הוא בערבון מוגבל. זאת אומרת, מה זה אתה רוצה להיות בנצח? אני יודע, זה נורא... מי היום קורא? אני קורא לפעמים ספרים עבריים ישנים. כרגע אני לא זוכר את השמות מי שהיה לי רוח. אבל יש סופר אחד שאני נורא אוהב, שניים שנשכחו לגמרי, ואני כל כך כועס על זה. אחד מהם זה... זה... תן סימנים, אולי אני ידע. הוא היה עורך של... של חיים באר? לא, חיים באר. חיים באר מוכר. לא, לא, אני מדבר על מישהו... מעורך פשוט. כן, לא, אני מדבר על מישהו ש... מזמן. אבל סופרים ש... מזמן מתו. יש אחד שאני נורא... שכחתי, שכחו אותו לגמרי. זה אחר כך. אבל מה שכן, זה ש... ישנם סופרים שיכול להיות שיום אחד יגלו אותם חדש, וכך קרה דבר כזה. קרה הרבה? כן. אבל קרה עוד יותר הפוך, זאת אומרת ששכחו עוד לגמרי. ניסו להחזיר וזה לא הלך, ותראה, מובי דיק, הספר שנחשב לגדול הספרים האמריקאים, היה 50 שנה, לא נקרא, זאת אומרת, הוא נמכר ב-49. ואתה רואה שחזרו. אני חושב שפעם הספרת לך שהיה סרט של אלן רנה, הזמינו ממנו על הספרייה של פריז, ורצו סרט תדמיד בשביל תרומות. כן. אבל הוא, זה אלן רנה, אז יצא לו ספר על בית כברות של ספרים, הוא גם בדק את הסטטיסטיקה. אחד ממיליון בכרטיסייה, זה עוד היה כרטיסייה, מבקשים אותו פעם בשנה. כן, נכון. את הרוב אפילו לא מבקשים פעם בשנה. נכון, נכון. כן. יש, היו כמה סופרים בני דורי, שהיום אף אחד לא מכיר אותם. יכול להיות שיום אחד מישהו יגלה, כמו שגילו את פוגל, או כמו שגילו את... שטיינברג, שזכרנו. לא, אבל שטיינברג זה היה קצר, זה עבר. זה היה קצר. זה לא נמשך. וחבל, הוא היה סופר מצוין, והוא היה משורר מצוין. כן. אבל גם מיוחד כזה, והיה בו כוח עצום. אבל זה גם תלוי בתקופה, זאת אומרת, אם יש מישהו שמוכן ללכת נגד הזמן שלו, אז בארץ זה מאוד לא... זה נדיר. נתן זך באמת היה כזה שראה דברים שעשו אנשים שאחרים לא הלכו בהם. הוא הרי תקף את אלתרמן, אבל באותה עת הוא המשוררים שאז לא דיברו עליהם. הוא ידע לאהוב את מה שהיה ולחפש אותו ולהביא אותו מחדש לזה, אבל לא תמיד זה עובד.
והיום בארץ הם הולכים לפי מה שכולם חושבים, שזה זה צריך לקחת אנשים שהיו באיזה מקום אולי. אתה לא אוהב את רוב הסופרים בני החיים היום, הישראלים? אני כן אוהב, אני לא, אני פשוט לא... אתה לא אחד מהם. אני אוהב יותר את הצעירים. את הצעירים אני אוהב שהם כותבים משהו אחר, זאת אומרת משהו שאני אוהב, אבל יש סופרים מצוינים פה. מה זה הדבר שאתה אוהב והמבוגרים יותר לא, הם לא? זה הפסיכולוגיזם, וזה הכתיבה. אתה לא אוהב את הפסיכולוגיזם. לא. אתה לא אוהב ריאליזם מוגזם. זה לא אוהב ריאליזם, אבל תמיד יש הסבר. יש הסבר. אם יש שם שם, אז הוא אומר, אז זה כאילו שם שאמור להיות משהו. וזה לפעמים נורא טוב, ואני אוהב את זה, אני אוהב את החידות, אני לא אוהב את, את הפתרונות. ויש בצעירים איזה משהו יותר נועז מבחינה הזאת, שמשאירים את זה פתוח. מה, אתה רואה תמונה שלא קשורה בהכרח למציאות חיצונית, אלא לאיזו מציאות שאתה ממציא? או שנמצאת באיזה מקום שהוא בחלום, או בדמיון, או שהיא רק מציאות אפשרית? לא, לא דווקא, אבל כל המציאות זה משהו שאתה ואני, כל אחד רואה אחרת. תראה, אני כתבתי את השחז, באו אליי בטענות כל מיני אנשים, שזה לא בדיוק היה ככה, ואני כותב בספר, אני לא יודע, אין, הזיכרון הוא מתעתע, הוא... אז מה באמת אנחנו, אני לתתבע אתה עכשיו מדברים, אני אלך הביתה, בעוד שבוע ישאלו אותך מה היה עם ירון, אז תגיד כמה מילים, בעוד חודש, חודשיים, אתה לא תזכור את המילים שאמרנו אחד לשני. נו, אבל זה נשאר מוקלט. נשאר מוקלט, כן, אבל אולי עד שנהיה באיזה מקום אחר, או לא נהיה, אני תרמתי את גופתי למדע, אז אני לא יהיה, אבל... למה תרמת את גופתך למדע? מה זה כל העניינים האלה שלך עם המוות בכל זאת? קודם כל המוות... כולל התרומה למדע. לא, התרומה למדע באה מפני שאני יש הרבה בבתי חולים, ואני יודע שהרפואה בארץ היא נהדרת, אבל אף אחד לא נותן עליה גרוש. אנשים פה יושבים בבתי חולים, באמת, הם רופאים יוצאים מן הכלל, עם אחות ואחים. הספר שלך מוקדש לזה רופא. נכון. אבל הם לא מקבלים את מה שהם צריכים. כשהם צריכים משהו, לוקחים אותם לחדר, שמים אותם לחדר ומטפלים בהם. אבל יושב יהודי סתם, או ערבי, או מישהו, והם לא מקבל את זה, לא מפני שהם לא טובים, הם לא יכולים. הרי יש היום בתור להשתלות לב, אנשים שימותו במשך הימים הקרובים, או חודשים הקרובים, בציפייה ל... אתה כבר מבוגר מכדי שיקחו ממך השתלה? לא, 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 אבל אני יכול ללמד צעירים, רופאים צעירים. אין להם מספיק גוויות כדי לנצח, למה לא? מה שווה הגוף שלי? אחר כך הוא יהיה אבק? מה זה? כל העניין הזה של בתי כבר, יש היום 7 מיליון איש שחיים פה בארץ הקטנה הזאת. מה יהיה כשכל הם ימותו? איפה ימצאו מקום לקבוע אותם? תחשוב. קוברים לגובה עכשיו. כמה לגובה אפשר? זה צריך להיות... בקדיש חכים. אז צריך מעליות, זה הרבה מקום, זה לא פשוט. אתה לא יכול לבנות 100 קומות של קברים. את זה יפתרו דווקא. את העניין המוות לא יפתרו, אבל את זה יפתרו. לא, לא יפתרו. אתה לא יכול. אתה צריך בקבר 180 או 2 מטר אורך ו... אולי מטר רוחב. עכשיו תחשוב כמה דונמים זה. אתה בא לבית קרוב בארץ, אז אתה רואה שהוא גדל בסדר מדהים. אז אני חושב שבאמריקה הם שורפים, באירופה הם שורפים ברוב המקרים. ולפני, ואדם זקן, כמו שכותב אבידן, מה יש לו בחייו? מה, הכתיבה, אתה עדיין צריך לכתוב כל יום, מה? כן. גם אם זה... מה, למה? מה קורה אם אתה לא כותב? אז אני מדוכה מאוד. אתה מדוכה? כן. זה פשוט, אתה נעשה מדוכה אם אתה לא כתבת. כן, אשתי מסתכלת עליי, אבל הוא לא כתב כבר כמה ימים. אז היא יודעת. אז אני פתאום מרגיש חוסר... איזה צער כזה, כשאני כותב, טוב לי. כשאני כותב, טוב לי, זה לא שאני כותב בשמחה, אבל טוב לי לכתוב. כן, אתה לא סובל בכתיבה? לא, בכלל לא, ההפך, אני נהנה מזה. אתה כותב מהר? אני כותב מהר, אבל אז אני כל הזמן משנה את זה, אני עובד עוד פעם ועוד פעם, משנה, אף פעם לא יודע מה יהיה. ואין לך ספקות והסבל של הספק? יש, אבל אני מגבר על זה, זה החלק היפה בכל הסיפור. המאבק הזה, אני רוצה שהגיבורה הזאת תהיה רק ככה וככה, ופתאום בסיפור שלה היא רוצה למות, אז אני מנהל את הדיאלוג עם עצמי, זאת אומרת, אני גם השחקן וגם הבמאי, ואני גם... אתה לא יודע מראש מה תכתוב? אני רק, תמיד יש לי דמות, אני מתחיל מדמות, יש לי איזה דמות,
אז היה לי הצייר הזה בראש, מפני שהייתי פעם צייר, ואני היום זקן, וחשבתי מה עושה צייר זקן היום, שאני צייר פורטרטים שאף אחד לא צריך. מה הוא יעשה עם עצמו? אז הוא מצא דרך לצייר מתים, אבל זה לא שהוא חיפש את זה, זה בא לו. מפני ש... אני אוהב בציור גם את העובדה שמשך אלפי שנים זה היה, הציור היה חלק מאיזה משהו, ציור של כנסייה או ציור של איזה בית נחות או אולי איזה עירייה, או... תמיד היה לזה משהו פונקציונלי בציור. מאז ומקדם, כשהציירים הראשונים ציירו במערות, אפילו לא היה אור, הם ציירו את מה שהם חשבו שהם עשו, את החיות שהם... כלומר, לא צריך צופים. לא, ציור לא... אני כותב את זה גם בספר, ציור לא נחוץ, שיראו אותו. אז ספר לא נחוץ, שיקראו אותו. זה הנצח קיים גם בלי שקוראים. אבל הספרות... אני זוכר ששיחות שהיו לי עם אורי ליפשיץ. אז דיברנו על זה שהציור הזה שאני רואה עכשיו, ציור יפה מאוד, ייכנה על ידי מישהו אחד, הוא יהיה בבית שלו. אם הוא לא ייכנס למוזיאון, אף אחד לא יכיר אותו. לא, וכשעושים רטרוספקטיבות, ככה מזמינים קונים. כן, אבל זה בא פעם בהרבה שנים. זאת אומרת, אתה לא יכול, ספר אתה שם בארון, או במקרה של היום, אז אולי באינטרנט, אבל אתה לא יכול לשים ציורים שם. אתה יכול, אבל זה רק רפרודוקציות, זה לא... מה כל הציירים הגדולים, כמו ג'וטו וכמו לאונרדו וכמו דירר וכמו הולביין, הם כולם ציירו, גם המודרניים, פיקאסו עשה תפאורות ושגאל לתיאטרון ולאופרה, זה תמיד השתלב באיזה משהו, או שזה היה דתי מאוד, או שזה היה... יש משהו באומנות שהיא... היא לא כזאת חשובה, היא בסך הכל עבודה טובה. הספרים האחרונים שלך מקבלים הרבה יותר מאשר את הקודמים מבחינת הקהל הגדול, נכון? מה? את הספרים האחרונים שלך, רגע, משהו מאוד השתנה ביחס אליך. כן. מה קרה לפי דעתך? בנו חדש, אוהב את זה. אני יכול להסביר את זה רק ככה. אתה לא השתנית, הם השתנו. כן? תראה, אילו הייתי מת כשהייתי צריך למות לפני 15 שנה, לא הייתי יודע את זה, לא הייתי מרגיש את זה. וזה יותר טוב ככה, אתה מרגיש שאתה תמיד היית, אתה יודע, דיברת לא מעט על זה שלא מכירים בך, אין כסף, יש צרות, והדירה היא סחורה. היום לא הרבה השתנה בעניינים האלה, אבל אתה יותר הרבה מרוצה מה שהיית. כן, זה נעים לקבל את האהבה הזאת, זה לא משלם לי שכר דירה, אבל בסדר, אין לי טענות היום. איכשהו אני מסתדר, אבל אני חושב שהיה נורא קשה כשגידלתי שתי בנות והייתי, שתיתי המון והייתי פרא אדם. כל הדברים האלה, היום אני כבר לא פרא אדם, אני כבר מין פרא זקן. אתה לא מצטער על החיים האלה. בכלל לא. נהניתי מאוד. שלא גרמו לפנסיות וחסכונות ועניינים. עשיתי את מה שהייתי צריך לעשות. תראה, אדם בוחר את הדרך שלו. הבחירה היא בידיך, לפני 30 שנה. יכולתי למצוא כסף כדי לקנות דירה, או לקנות, לקבל משכנתה, אבל לא חשבתי שזה כל כך חשוב. זה הכסף יהיה בשביל דבר כזה או אחר. מה היום חשוב לך? הכתיבה, הנכד. הכתיבה, הנכד, אשתי, הבנות, חברים. יש חברים? בשנה, מה? יש חברים שלא מתו ושהם חברים חברים? יש כמה, כן, לא הרבה, אבל אני חושב ש... זה חשוב מאוד? כן. זה נורא חשוב, חברות. יש לי חבר אחד, למשל, שאני מכיר אותו מגיל 8. שנינו אותו גיל. למדנו יחד, היינו בתנועה יחד. אז הוא בן 82, ואני בן 82 וחצי. זאת אומרת, יש הרבה... בכיר. עכשיו, הוא באמת חבר טוב, והוא לא... אין שום דבר שהוא עושה שאני עושה. זאת אומרת, הוא היה ימי הרבה שנים, והיה עבד כל מיני דברים, ועשה דברים מדהימים. אבל הוא לא... אין לו שום... תחושה שהוא צריך לעשות משהו מסוים, הוא הולך לטייל בעיר, מסתכל בבתים, הוא יודע את הכל, הוא לא מעט בעצמה, אבל כשאני יושב איתו... גם אתה מטייל, כן. הייתי, כן, עכשיו קשה לי, אבל כן, אני אוהב לטייל. אבל הוא ממש הולך, ויש לו, הוא גר ביפו, ויש לו כל מיני חנויות שהוא הולך ורואה. אז הוא חי את מה שהוא אוהב, הוא יודע גם לספר את זה, הוא לא צריך שהרבה ידעו, מספיק שאני שומע אותו, מספיק לו. הוא לא צריך קהל גדול, הוא צריך חבר. אז יש לו כמה חברים, לא רק אני. אני רואה אותו רק לבד, אני לא רואה אותו עם כל החברים, אני לא אוהב את השיחות האלה שיושבים על יד האח כזה בערב שבת ומדברים על מה שהם קראו כולם באותו עיתון, באותו בוקר, לא, אבל
הוא מספר לי דברים, אני פחות מדבר, מספר לו, מפני שאני כבר כתבתי את כל הדברים, הוא קרא אותם. ובאיזשהו מקום, זה נותן לי תחושה, יש לי אישה, מינה, שאני נורא אוהב אותה, היא גרה ילמדה איתי בכיתה. מה היה אז, שם המשפחה השתנה בינתיים. והיא יודעת הכל, היא מכירה את כל הדברים, היא גרה בבית. אתה רואה אותם הרבה? לא הרבה, אבל אני בקשר כזה. היא גרה ברמת השרון, יש בית זקנים כזה שם, של הפלמ"ח, אני יודע, של ההגנה. אז זה רחוב הנצח, על יד בית הקברות. רחוב הנצח ליד בית הקברות, כן. ואתה קופץ מהחלון, ישר לתוך הקבר שלו. אם עוד יש חברה, אז היא צריכה לגבור ליד בית קברות, אני מבין. כן, אבל אנשים כאלה הם נורא חשובים לי. אני לא, אנחנו לא מתראים הרבה. אנחנו לא... וכמובן מירנדה. מירנדה היא... כן, אשתך. היא באמת העוגן שלי לחיים. לולא היא, לא הייתי יכול לחיות. היא כזאת, איזה מין מלאך דבק כזה שידע להציל. אתה יודע שהחזיקה לי, אמרו, הרופאים עד היום מספרים, איך כשאני שכבתי מחוזר הכרה שבועיים, היא החזיקה לי את היד כל הזמן, וכל הזמן דיברה איתי, סיפרה לי סיפורים ושרה לי שירים. עכשיו, לדעתי, היא לא יודעת לשיר. אני אז לא שמעתי אותה, אבל... הדבר היחידי שהיא לא יודעת זה לשיר, אבל היא שרה ודיברה איתי. והם אומרים שמה שהציל אותי הייתה הדבקות שלה. היא לא עזבה אותי, רק היו לוקחים אותה לשירותים בכוח, הבנות היו לוקחות אותה. היא הייתה נרדמת פתאום לשעה. והם אומרים, הרופא שהציל אותי, ממש הציל אותי, זה היה משהו שלא עשו אף פעם קודם. זה אפילו הופיע אחר כך באינטרנט, בלי שמי, בכל מיני... הוא אמר שאומנם הוא עשה את זה, ואומנם הוא גאה שהוא עשה את זה, אבל מי שהציל אותי היה מירנדה. ואני חייב לה את חיי. גם בימים קשים, באמת שהיה לי קשה נורא, והיו כותבים נגדי דברים איומים, אני כזה יצא אדם עם כלב, כתבו איך אדם יכול, מבוגר, יכול לכתוב ספר כל כך גרוע, הייתי בן 38, ולא אהבו את זה, ותקפו את זה, ו... וזה לא היה קל אז בתקופה ההיא, שאתה יודע, אתה עובד קשה על משהו, ואחר כך אתה מקבל כזה, עכשיו אני, לספר הזה אני מנתיים, כל הביקורות הם חוץ מאחד, הן מצוינות, עכשיו יצא תשח באיטליה ובספרד ובצרפת, מקבל ביקורות נהנות, זה נעים כשאוהבים אותך, אבל לא היה לי הרבה שנים, ובשנים ההן הייתה לי מירנדה שהחזיקה אותי, והבנות שלי, איה ונעמי, והיה לי הכלב הזה, פייר שאהבתי, עכשיו יש לנו אדם כבר 14 שנה, הוא כבר לא רואה ולא שומע, אבל כשהוא מרגיש מרחוק כשאני בא, הוא מריח. הוא היה כשמירנדה הייתה עוד נוסעת לפעמים פעם בשנה להוריה, עוד הוריה היו בחיים לאמריקה, אז הוא היה מתחיל להתנועה בצורה שהוא ידע שהיא מגיעה, שהיא הגיעה לשדה התעופה פה. הוא היה מרגיש את זה. יש להם חוש כזה לכלבים שאין לאף בן אדם, והם גם... יש סיפור שלי, כתבתי שהפעם לא פרסמתי אותו, שקראו אותו בערב לזכרי, שהיה בבית ביאלי. קרא אותו ג'י, החבר שלי, הרופא, הפרופסור. ספר מוקדש לו. משתיל לב, כן. הוא משתיל, הוא מציל לבבות כל שבוע. הבן אדם הזה מקנה בי שאני כותב, הוא כל שבוע, או בניתוח, או בהשתלה, מציל אנשים ממוות, ילדים, אנשים מבוגרים. לדעתי, אין דבר כזה. זה כמו שאני לא, מכל המניות, אני לא מבין איך אדם יכול לך. עכשיו, לפני שבאתי, אני הסתכלתי באימייל, באיבוק, לא איבוק, אני השכנתי באייפד, וראיתי את הבחור הזה מבנצואל, המנתח על התשיעית של בטהובן. איך אדם יכול, היה חירש, איך הוא היה יכול לכתוב יצירה אלוהית כזאת? איך? איך עושה את זה? הוא שגע אותי. יורם קניוק. כן, חביבי. תודה רבה לך. תודה רבה לך, יצחק. זה היה בין שישי לשבת, שיחה בשניים בין יצחק לבני ליורם קניוק, במלאת 7 למותו. ערכה שוש שוסטר, ביצוע טכני
יונתן קולטון. רשת ב' חדשות השעה 12 חצות ועוד 4 דקות אחר כך שישי אישי עם מושיק תימור, אתם מוזמנים להאזין.